טוב, השיעור, כאן כול אני שמח להיות פה שוב. השיעור לרפואתה של הרבנית פנינה שתחיה, להבדיל, גם לנשמת הרב אלישע. כמובן שאנחנו נדבר היום קצת על העניין של ענווה, ויותר נכון, ענווה ושותפות. אז אני רוצה להתחיל עם וורט שקשור דווקא לפרשת שבוע שעבר. הקדוש ברוך הוא אומר למשה ללכת להוציא בני ישראל ממצרים. אז כתוב, ויאמר משה לאלוקים, מי אנוכי כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל ממצרים. ויאמר כי יהיה עמך, וזה לך עוד כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. שכוח, מתי זה יהיה שהם יעבדו את האלוקים על ההר הזה? כמה זמן זה? עכשיו משה מדבר איתו, עוד לפני שהוא הלך למדיין, עוד לפני שהוא ירד למצרים. דרך אגב, אתם יודעים שגם ההליכה למדיין זה סיפור לא נורמלי. הלוא אם אתם מכירים קצת את המפה, בשביל ללכת מהר חורב למצרים, הוא היה צריך בכלל ללכת צפונה ומערבה. הר סיני זה בדרום, דרום חצי האי סיני. וגושן זה ממש למעלה, הוא צריך למעלה ושמאלה כאילו. והוא הולך למדיין, איפה זה מדיין? מדיין זה אחרי ים סוף, יצא זה פשוט, הוא הוסיף לעצמו 200 קילומטר. זה לקח לו עוד, לא יודע, חודש, חודשיים. ועוד יש עשרת המכות שכל מכה לקחה חודש. אז מה אומר לו? בואו צריך חייתם למצרים, מה יהיה בעוד שנה? אני רוצה עוד. כמו שהקדוש ברוך הוא נתן לו כמה הוקוסים פוקוסים לעניין הזה. הוא אומר, תוציא את היד, ככה, נחת וזה, תוציא לו נחשים מהאוזניים, תוציא לו, אני יודע מה, תחתוך מישהו ל-50 חלקים ותחבר אותו, איזה עוד, איזה משהו. איזה מין עוד זה בעוד 50 שנה, בוא מה שיקרה בעוד 50 שנה. אז רש"י שם לב לשאלה הזאת. ורש"י אומר, שזה לך עוד, זה בכלל לא קשור לשאלה הזאת, מי אנוכי כי אלך, למה הוא בחר במשה. ופה הביטוי המפורסם, ענה על הראשון ראשון ועל האחרון אחרון, אומר שיש פה שתי שאלות שונות, שתי שאלות נפרדות. יש פה שאלה אחת, מי אנוכי כי אלך? ועל זה התשובה, כי יהיה עמך, אתה לא הולך לבד. גם כי אלך בגד צל מוות, לא ירא כי אתה עמדי, אז השם הולך איתך. שאלה שנייה שמשה רבין שאל אותו, וכי יוציא את בני ישראל ממצרים, זאת שאלה נפרדת. באיזה זכות? מי אנוכי כי אלך זו שאלה אחת. כי הוציא את בני ישראל ממצרים זאת שאלה נפרדת, באיזה זכות? בשביל מה? מה המטרה? מה התכלית? מה פתאום אתה מוציא אותם ממצרים? ועל זה התשובה היא מתן תורה. בהוציאך את המצרים, אתה אומר על הר הזה. אז כי הוצאך זה לא האות. זה הפירוש של רש"י, שיש פה שתי שאלות. עדיין לפי הפשט, קשה, מה זה וזה לך האות? אז מה זה האות? אז יוצא ששום דבר פה לא האות. כן, מי אנוכי כי אלך? כי יהיה עמך. וכי יוציא בני ישראל, התכלית, המטרה, זה לקבל את התורה. אז מה זה האות? אז זה נכון שהוציא בני ישראל זה לא אות, אלא הוציא בני ישראל זה המטרה. שכוח, אז רצנו קצת. אז בשביל מה בכלל יש פה אות בפסוק? אז תשמעו תירוץ אחר. אז בשביל זה סיפור. היה רבי אחד גדול, שנפטר, לא עלינו. אז כנראה לא היה רבי מחבד, אבל אני לא מדבר פוליטיקה. והיו לו שני בנים. הוא לא מינה יורש. ואחרי כמה שנים, זה גם לא היה רבי מחבד. אחרי כמה חודשים, אחרי כמה זה, פתאום כולם רואים שכל החסידים הולכים לבן אחד, ואף אחד לא הולך לבן השני. הבן השני מאוד נפגע. והוא הולך לאחיו הגדול. או אחיו, לא משנה, לא יודע מי יותר גדול. הוא הולך לאחיו ואומר לו, תשמע, מה זה? אנחנו שנינו בנים לאותו אדמור. יש לנו אותו ייחוס. שנינו למדנו ביחד. שנינו אותו, נגיד, תלמידי חכמים. שנינו אותו בעלי מוסר. שנינו אותם, זהו. מה פתאום? כולם הולכים אליך ואף אחד לא בא אליי. אומר לו, אח, תאמין לי, אני לא ישן בלילה מהשאלה הזאת. זאת שאלה אדירה, אני לא מבין. מה פתאום כולם באים אליי ואף אחד לא הולך אליך? להפך, אתה יותר חכם ממני, אתה יותר גדול ממני. היו צריכים כולם ללכת אליך. אז הם הלכו ושאלו איזה גודל. הוא שומע את שתי השאלות, ואומר להם, פשוט רבותיי, אתה, הוא אומר לאח אחד, בגלל שאתה שואל למה אף אחד לא בא אליי, לכן אף אחד לא בא אליך.
ואתה אומר לאח השני, בגלל שאתה אומר, מה פתאום באים אליי? מי אני בכלל? לכן באים אליך. כי אנשים אוהבים אדם שלא מחשיב את עצמו, אדם שלא עושה מעצמו מוישה גרויס, אנחנו מדברים על מוישה, שלא עושה מעצמו מי יודע מה. לכן כולם באים אליך. אז אני אגיד לכם, זה מה שכתוב פה בפסוק. הקשבורך אומר למוישה, תשמע, תלך להוציא את בני ישראל ממצרים. אני אגיד לכם, אם מוישה רבנו היה אומר לקשבורך הוא, אני חושב שהפעם צדקת, באמת זה... כן, מתאים, אני מוכן, כן, אבל לא. אני חושב שאז הקושבורך היה אומר לו, רגע, אני רק רציתי לבדוק, יש עוד ועדת, איך קוראים לזה, ועדת פלויני, צריך לעבור ולראות עם זה וזה, בסדר, שמעתי מה שאתה אומר, אני אחזור אליך, ולא היה חוזר אליו, למה הקדוש ברוך הוא חזר אליו? למה הקדוש ברוך הוא בחר אותו? בגלל שהוא אמר, מי אנוכי כי אלך, אומר לקדוש ברוך הוא, זה לך האות. זה שאתה אומר, מי אנוכי כי אלך, זה האות שבחרתי טוב. זה האות שבאמת אתה צריך להיות המנהיג. כי הוציאך את המצרים במצרים, זה לא האות, זה רק סיעתה לאות. כי למה הקדוש ברוך הוא בחר בהר סיני? כולכם מכירים את המדרש. על הפסוק בתהילים, למה תרצדון הרים גבנוניים? אז הר כרמל אמר, מי ידמה לי ומי ישמע לי? והר תבור אמר, מה זאת אומרת? והר חרמון, בכלל אמר, אתם צוציק לך בקושי איזה גבעונת, מי אתם בכלל? והקדוש ברוך הוא דחה אותם, הרים גבנוניים. ההר בחר השם לפתור, זה דווקא הר סיני. אז, וזה לך עוד, זה לא מה שיהיה בעוד שנה. וזה לך עוד, זה עכשיו יתרחש, הרגע זה יתרחש. כי הענבה של משה, היא הכשירה אותו. להיות המנהיג של בני ישראל. זה היה בשבוע שעבר. אני מבקש עכשיו לעבור איתכם לשני וורטים, פירושים מפרשת השבוע. שני מדברים על ענווה, אבל יותר משהם מדברים על ענווה, הם מדברים על שותפות. ואני רוצה להגיד משהו, תראו, אני חושב שאני צריך להגיד את זה פה כל פעם שאני בא, אני לא בא כל כך הרבה, חד ושלום, שאף אחד לא יחשוב שאני בא לתת מוסר. אני לא... גם בישיבה שהייתי משגיח, אז שם, נו, זה היה התפקיד שלי. תלמידים צריכים לשמוע מוסר, אז לקחו אותי, זה כאן, וזה, אמרתי מוסר. אין לי שום עניין פה לתת מוסר, אני לא ראוי לתת מוסר. ואם נשמע ממני שאני נותן מוסר, ממש תביאו בחשבון שאני מדבר אל עצמי. בעלי המוסר הגדולים, האמיתיים, כשהם היו מדברים על איזה מידה, אתם מבינים, הם היו שם, הם כבר הגיעו לשם, והם אומרים לחבר'ה, תעשו ככה. אז זה לא אני, אני מוסר מודעה, זה לא אני. כשאני מדבר על איזה דרגה, כשאני מדבר על משהו, אני רוצה להגיע לשם, אני שואף להגיע לשם. אלא מה? במקום לדבר בשקט אל עצמי, אני מדבר בקול, ואני נותן מודעה שאם מישהו רוצה לשמוע, ובבקשה, אני לא מתנגד, אין לי זכויות יוצרים כאילו על הדבר הזה. אז במסגרת הזאת אני רוצה להגיד לכם שני דברים אני רוצה לעמוד עליהם שהם מאוד מאוד חשובים לעבודת השם של כל אחד. וזה קודם כל עניין של ענווה, כי אתם יודעים שתורה נמשלה למים. מאיזה בחינה תורה נמשלה למים? יש הרבה בחינות. למשל, הייתי אומר שבלי מים אדם לא יכול לחיות, הרבה יותר מאשר בלי אוכל. בלי אוכל אדם איכשהו יכול להסתדר. בלי מים אדם, אתם יודעים שאדם בא עם חתול, תסלחו לי, מהשדה, למי הוא נותן קודם אוכל? הלו? מה? אתם אומרים את זה כל יום שלוש פעמים. נו, לא יודעים? למי נותנים קודם? אדם בא עם בהמה מהשדה, מי אוכל קודם? בהמה, שנאמר, ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלת ושבעת. זה גמרא, זה כתוב בשולחן ערוך. אז בראשונים כתוב שזה נכון לגבי אוכל. לגבי מים זה לא כך. אם אדם בא עם לא איזה בימה, הוא צריך לשתות קודם. שנאמר. עוד פעם? אני לא שומע. יפה מאוד. שנאמר, ותשת העדה ובעירם. וגם כתוב, שתי אדוני. וגם, אז בשתייה זה לא כך. למה?
כי אדם חייב, לשתות אדם חייב, לשתות אדם חייב. אוכל, אפשר, אל תסתכלו עליי. אוכל, אדם יכול להסתדר בלי אוכל, זה לא סוף העולם, אבל לשתות אדם חייב, לכן, זה הלוכה, אני אומר לכם משהו בהלוכה. אז אם תורה נמשלה למים, הייתי חושב גם שזה הכרחי, זה נכון. אבל הגמרא לא אומרת כך. הגמרא לא אומרת שההשוואה של תורה למים זה העניין של הנחיצות, שבלי זה אתה לא יכול לחיות. שזה ודאי נכון, בלי תורה אי אפשר לחיות. כמו שבלי מים אי אפשר לחיות. הגמרא אומרת משהו אחר. מה מים עוזבים מקום גבוה? זאת אומרת, הגמרא אומרת אין מים, אלא תורה. איך שהגמרא תופסת את זה, זה עניין של הנובה. אז בני תורה שלא עובדים על הנובה, אני לא רוצה להגיד חבל על התורה שלהם, אבל זהו, בן תורה חייב לעבוד על הנובה. לכן הוורטים שאני אומר עכשיו זה לא סתם וורטים יפים בפרשת שבוע, אני אומר אבוי, עוד פעם, לעצמי אני מדבר, אבוי דה, יש פה אבוי דה. וגם הנקודה השנייה זה אבוי דה, אני אמרתי שהנושא יהיה ענווה ושותפות. אני נותן לכם היום מתכון פלא, להצלחה בשותפות. זה לא משנה איזה שותפות, זה יכול להיות שותפות של חברותה, זה יכול להיות שותפותה של חברי חדר, זה יכול להיות שותפות בבית, אחים, הורים וילדים. אני אקח לכם את האמת, אני ממש לא מתנגד אם בעוד 3-4-5 שנים כשתתחתנו, תזכרו את מה שאני אומר לכם עכשיו. מתכון פלא להצלחה בחיי משפחה. אז בואו נתחיל. אז הנקודה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה זה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה ודבר השם אל משה לאמור, אם יש לנו חומשים כדאי שתסתכלו, בוא דבר אל פרעה מלך מצרים וישלח בני ישראל מארצו, וידבר משה לפני השם לאמור, הם בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני ארע על שפתיים. מה זה? איך קוראים ללימוד הזה? מה? זה קל וחומר, זה אחד מעשרה קל וחומר שיש בתורה, כך כתוב במדרש, זה השני, הראשון היה בסוף ספר בראשית, אין כסף המובה, זה הקל וחומר השני. רבותיי, קל וחומר פירחה, לא שווה גרוש הקל וחומר הזה. למה? כי פסוק אחד לפני כן כתוב, וידבר משה כן אל בני ישראל, כתוב ולא שמעו אל משה, מה כתוב? מקוצר רוח ומעבודה קשה. אז איזה קל וחומר משה עושה? מה שבני ישראל לא שמעו אליו, זה לא בגלל שמשה היה... זאת אומרת, זה נכון שהוא היה כבד פה, אבל היה אפשר להבין אותו! היה אפשר להבין אותו! מה שבני ישראל לא שמעו אליו, זה פירוש, והם באו בעבודה, ב-9-10 בלילה. היו עייפים כמו אני לא יודע מה, כל אחד טבל חצי פיתה בבצל ונרדם, מוישה בא ומדבר, אף אחד לא שומע, פשוט ביקוד... ולא שומע, לא שייך! אז מה משה רבנו עושה קל וחומר לפרוי? פרוי הוא מלך, הוא קם בשלוש שעות, הוא קם בתשע, לא צריך להתפלל בתיקין, לא צריך בכלל, לא, אין לו סדר מוס, אין לו סדר, לא, אין לו שום דבר, הוא אולי לא מה לעשות, משה יבוא, יכול להיות שהוא לא יסכים, זה דבר אחר, אבל מה קל וחומר, אין, בני ישראל לא שמעו אליי, למה? בגלל שאני ארע שפתיים, איך שמעני פרוי? זה לא נכון! כשאני צועק אני לא כועס, אני רק ריתך דאורייתא. נו, תשובה. מורה בא לכיתה. החבר'ה לא בעניינים. לא בעניינים, לא אחד. מה אומר המורה? איזה תלמידים, איזה מופרעים, איזה זה. מה אומר מורה טוב כשהכיתה לא מקשיבה? כשהכיתה לא מקשיבה, מורה טוב אומר, אני לא הכנתי שיעור טוב. אני לא מסביר טוב. הוא לא זורק את הבוץ על השני. הוא לוקח את האחריות עליו. זאת תשובה טובה מאוד. התורה מספרת לי באופן אובייקטיבי, שמה שבני ישראל לא שמעו אל משה, זה היה בגללם, זה היה בעיה שלהם. אני מאשים אותם, לא מאשים אותם, זה לא משנה לי עכשיו, אבל הדין, זה היה דין בהם, הרעותה הייתה רעותה בהם. אבל מוישה רבינו לא רואה את זה כך. כשמוישה רבינו רואה שבני ישראל לא שומעים עליו, הוא לא אומר, איזה כיתה, איזה תלמידים, איזה עם, מה נתת לי הקדוש ברוך הוא. הוא בטוח שהוא לא בסדר. הוא בטוח שהוא לא דיבר מספיק טוב. לשיטתו הוא עושה קל וחומר מצוין. זה שזה לא נכון הקל וחומר, בסדר, זה התורה אמרה לנו לפני כן. אבל מוישה רבינו בענווה שלו, הוא לא מעלה על דעתו לזרוק ללכלך מישהו אחר.
אלא מוישה רבינו אומר, אני השם, אני השם. הנובה, משהו, הנובה. לקחת את האחריות עליך, וגם שותפות. אז תדעו לכם, כשמשהו לא בסדר, חד ושלום, עם החברותה שלכם, או עם החדר שלכם, ואתם, ואני, כל הזמן, נגיד, כשהייתי בגיל שלכם, כל הזמן חשבתי, לא! אתה צריך לחשוב עליך. מה אתה תרמת? איפה אתה התבטלת? איפה אתה היית לא רציני? איפה אתה איחרת? איפה אתה בלבלת את המוח על שטויות? איפה אתה? אל תסתכל על השני משהו. משהו השם, תיקח את האחריות עליך. זה בדיוק מה שרבנו עושה פה. בסדר? בואו נמשיך. עכשיו אני כן מבקש מכם, למי שיש חומשים, זה חשוב מאוד שיהיה לכם חומשים. אני ממשיך לקרוא בפרק ו'. פסוק כף וב. כתוב ככה, אחרי שיש את כל הבנים, בנות של שבט לוי, כתוב, הוא אהרון ומשה, אשר אמר השם להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם, הם המדברים את פרעה מלך מצרים, להוציא מלך מצרים, הוא משה ואהרון. נו, נו, מה קשה? מה? כן, מה זה? תורה זה לא חסם בה, רבותיי. תחליט, או משה, או אומר, זה לא ככה, סתם, מילה. פעם כתוב, איש אבי ואמו תיראו, פעם כתוב, כבד את אביך ואת אמך, זה לא ככה, אם פה אם קודם, פה אב קודם, יש לזה סיבה, כל מילה בתורה, לא רק שצריכים אותה, המיקום שלה, המיקום שלה חשוב. אז מה זה פעם הוא, פעם? נו, אז כולכם מכירים את רשי. מה רשי אומר? מישהו מוכן להקריא את רשי? יש מקומות שמקדים אהרון למשה, יש מקומות שמקדים משה לאהרון, לומר ששקולים כאחד. ללמד ששקולים כאחד. אז זה מה שהתורה רוצה להגיד לי, שלא אהרון יותר ממשה, לא משה יותר מאהרון, לכן. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. אין שני בני אדם שקולים כאחד, תשכחו מזה. למשל, סטנדרים יכולים להיות 100 על המילימטר. בדרך כלל, אם הבית חרושת הוא בית חרושת טוב, הוא עושה שטנצים, 100 סטנדרים הם השולחנות האלה, אני מבטיח לכם. תיקחו סנטימטר, תמדדו רוחב, תמדדו אורך, תמדדו אורך, זה יצא לכם בדיוק. והעובש, הכל, שקולים כאחד. בני אדם, הם לא שקולים כאחד, הם לא שקולים. גם כשאתה אומר שהם שווים, גם כשאתה אומר על שני בחורים שהם טובים, גם כשאתה אומר על שני בחורים שהם בינוניים, גם כשאתה אומר על שני בחורים, אין, זה לא שקולים כאחד. אני רוצה לתת לכם רק דוגמה שתבינו את מה שאני אומר. תראו לעצמכם, יש מבחן. 10 שאלות, כל שאלה 10 נקודות. בסך הכל כמה? 100, סליחה. כן, יפה מאוד. עכשיו תראו, שני תלמידים קיבלו 50. במתמטיקה זה שקולים כאחד. 50 ו-50, זה ממש שקולים כאחד. בואו ננתח. תלמיד אחד קיבל 50 בגלל שהוא ענה על כל השאלות. אבל על כל שאלה הוא קיבל 5 נקודות. תלמיד שני קיבל 50, כי הוא ענה רק על 5 שאלות. 5 שאלות הוא לא נגע, הוא לא ידע בכלל. אבל ה5 שאלות שהוא עשה, הוא קיבל 10. על כל שאלה. בואו ננתח את שתי הבחינות האלה. אני הייתי אומר ככה, שהתלמיד הראשון, הוא קרא תלמיד מאוד שקדן. לא היה שום נושא שהוא פספס. כל דבר הוא ידע, הוא ידע על מה מדובר, הוא ידע. תסלחו לי, כנראה שהכישרונות שלו וההבנה שלו הם מאוד מוגבלים, כי שום דבר הוא לא ידע יותר מ5, שום דבר הוא לא הבין דוח, שום דבר הוא לא קיבל 7, 8, שום. אז זה בחור מתמיד כנראה, שרציני, שיושב ולומד ומבין משהו, שום דבר הוא לא באמת מבין. התלמיד השני, אני לא יודע, או שהוא פרפר, או שהוא היה חולה, או אני לא יודע מה. עובדה שחצי חומר, הוא לא ידע על מה מדובר בכלל, תגיד, תכתוב משפט אחד שיתנו לך נקודה. לא! אבל מה שהוא ידע, הוא ידע 10. אתם מבינים מה שאני אומר? הוא קרא בעל כישרון גדול. אבל, או שמעת, או שהוא פרפר, או שהוא ברח, או שהוא היה חולה, אני לא יודע, אבל... אז כל אחד מבין שחמישים וחמישים זה לא אותו דבר. להבדיל, אני רוצה להעלות את הניצוצות של הליגה לכדורגל. יש עוד דבר כזה, אני חושב, אני לא יודע מה קורה היום. כשאני הייתי בצרצר מכם,
כשהייתי צעיר, קטן, ילד, אז היה כדורגל. אז ביום ראשון היה בעיתונים, היו נותנים ציונים לשחקנים. אתם יודעים מה זה כדורגל? היו נותנים ציונים לשחקנים. אז נגיד שחלוץ אחד קיבל שבע ושוער קיבל שבע. שקולים כאחד? שקולים כאחד? שניהם קיבלו שבע. לא שקולים כאחד. זה קיבל שבע בגלל שהוא תקע שני גולים. זה קיבל שבע בגלל שהוא הציל שני גולים. אתם מבינים מה שאני אומר לכם? אין שקולים, זה כל אחד, הם שניהם שבע, הם שניהם שבע, אבל השבע הזה זה לא השבע הזה. טוב. אז עכשיו בואו נראה מה שקוראים משה ואהרון. אז העלינו את הניצוצות של הכדורגל. תדעו למה יש כדורגל בעולם, כדי שנוכל להשתמש בזה, להבין את השיחה, את השיעור. משה ואהרון, קבוצה, קבוצה משה ואהרון. יש להם שתי מטרות, יש להם שתי מטלות. אחד, לקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא. זה לא פשוט, לקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא זה משהו. יש להם אחרים בעיה, למסור את הנבואה לפרוי. שזה דבר מאוד מאוד קשה. שקולים כאחד. מי יותר חזק במטלה הראשונה? נו, בחלק הזה של לקבל את הנבואה, מי יותר חזק? זה פשוט. משה הוא אבי הנביאים, פשוט. מי יותר חזק בדיבור אל פרוי? מי? אהרון. משה אהרון. הוא לא יכול לדבר. כתוב בפירוש בתורה, אתה תהיה לו אלי אלוקים והוא יהיה לך לפה. אז זה מה שרש"י מתכוון שקולים כאחד. בואו נקרא את הפסוק, בבקשה, תקראו יחד איתי. אני קורא פסוק כ"ו. יש לכם? הוא, אהרון ומשה, אשר דיברו אל פרעה מלך מצרים. למה אתם צוחקים? מה מצחיק? אני קורא, נו. מה אמרנו? אהרון קודם, על מה אהרון היה אחראי? מה? דיבור לפרעה. כן, אז אני קורא. הוא אהרון ומשה אשר דיברו... מה? יש לי שגיאה בתנ"ך, מישהו יכול להבין לי? הפוך, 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 רבותיי! תסתכלו מה שכתוב. הוא אהרון ומשה אשר אמר השם להם, אמר השם להם, משה צריך להיות קודם! מה אתה כותב את אהרון קודם? הפסוק השני, הם המדברים אל פרעה מלך מצרים. נו, הרי מוישה רבנו פה לא שווה גרוש, תסלחו לי, יסלח לי מוישה רבנו, הוא לא נעלם, גם מוישה רבנו בעצמו אמר אני לא יכול לדבר. הוא לא שווה גרוש, מי מדבר? מי היה מדבר? אז פה היה צריך להיות אהרון קודם, אז פה כותבים את משה לפני אהרון. תשובה. זה בדיוק ההפך ממה שאמרתי לכם. קודם אמרתי לכם, מה קורה כשהשותפות נכשלת, כשיש בעיות, שלא הולך? אמרתי לכם, כל אחד צריך לקחת על עצמו את האחריות. מה קורה כשהשותפות מצליחה? מה קורה שמצליח? אז בדרך כלל מה קורה? כל אחד מסתובב כמו טווס, ואומר, אני הייתי שם, איך לא יצליח? אתה סתם הפרעת, ואתה בכלל לא שווה שום דבר. אני הייתי שם. מלמדת אותנו התורה? לא. שמצליח, תיתן את הקרדיט לשני, תדבר על השני, תחשוב על השני. וכשמקבלים את הנבואה, ובלי צל של ספק, מוישה רבנו היה חזק בזה. מוישה רבנו אומר לאהרון, וואו, אהרון, אהרון, וואו, איזה נובי, אהרון, איזה יופי, אהרון, מזל שאתה פה, אהרון, אהרון. מדברים אל פרעה, לפי דעתי, משה לא פתח את הפה, כשדברו אל פרעה, בטח עמד שם רק ועשה ככה. כשיוצאים, אומר אהרון למוישה, מוישה, וואו, מוישה, איזה פה, מוישה, פה מפיק מרגליות, מוישה, איך אתה, מוישה, כי כשמצליח, זה מה שהתורה מלמדת אותי. כשמדברים על קבלת הנבואה שלכאורה היה צריך להקדים את מוישה, התורה מקדימה את אהרון. כי משה פרגן לאהרון ואמר לאהרון בגללך, שזה לא נכון, שזה לא נכון. וכשמוסרים את הדברים לפרעה, שזה בלי צל של ספק, טוב, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני נתתי את השיחה הזאת לפני הרבה שנים. הצביע תלמיד אחד, ואומר לי, הרב,
אני, קשה לי לקבל את מה שהרב אומר. הרגישו חופשי עם החבר'ה. אומר, תסלחו לי על הביטוי, אני אגיד את זה כי אני מצטט אותו ואני רוצה שנבין אותו, אולי זה לא יפה, אולי לא, אני לא רוצה להרגיש כל הזמן דפוק. אני לא רוצה להרגיש, מה? אני לא מבין, אני לא מבין מה שהרב אומר. כל הדברים הרעים זה אני, כל הדברים הטובים זה הוא, לא נכון, לא מקבל את זה, זה לא נכון. חלק מהדברים הטובים זה גם אני, וחלק מהדברים הרעים זה גם הוא. מה פתאום שאני אקח על עצמי את כל האשמה ואת כל הזכות, כמו שהרב אומר, אני אתן לו. אני חושב שהבחור הזה צדק 100%. ולכן אני רוצה, אני התכוונתי לזה גם קודם, לא יודע אם שמעתם אותי, אני רוצה כאילו לתקן את מה שאמרתי קודם. לא רבותיי, לא. תדעו לכם שאדם לא צריך להיות טמבל, ואדם לא צריך לקחת על עצמו דברים שהוא לא עשה. זה לא נכון, אנחנו לא נוצרים שמישהו נותן לנו סתירה, אנחנו נשמע את הלכי השנייה שיכניס לנו עוד סתירה. לא. ואנחנו צריכים להיות מסכנים. מותר לאדם להרגיש טוב עם עצמו. אני אגיד לכם בדיוק מה שאני אמרתי. ואם לא אמרתי כך, אז עכשיו תבינו מה שאני רוצה להגיד. תשמעו, נלך על כישלון, שלא הולך. בכישלון אין דבר כזה שאחד נכשל 100% והשני לא אשם שום דבר. אין דבר כזה בעולם. כשיש שניים, כשיש חברותה שזה לא הולך, כשיש אבא ואת בן, כשיש איש ואישה שזה לא הולך, לא תמיד זה 50-50. יש גם לפעמים שאתה לא יכול למדוד, זה לא מילימטרים, סנטימטרים שאתה יכול לזמור, זה 15, אבל באופן כללי, אתה יכול להגיד, זה הוא השם 70% או השם 30%, נגיד. נגיד, בואו נגיד ככה, שזה, לא יודע, כמודדים, אבל נגיד. מה שאני אומר זה ככה, אל תהיה טיפש, אל תשקר, לא את עצמך גם אל תשקר, ואל תיקח על עצמך, אבל, נניח שאתה השם ב-30%, אתה השם 30% או השם 70%, מה בדרך כלל אנחנו עושים? טיפש! אידיוט! מה עשית? עשית ככה, עשית ככה, עשית ככה! 70%. מה הוא, על, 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 על שלו כבר דיברו. אז מה הוא עכשיו עושה? מה נשאר לו לעשות? הוא נשאר לו לעשות? אתה לא עשית. על ה-30% שלי. ברור. מלמד אותנו התורה, לא לשקר. אבל כשלא הצליח, תבדוק טוב. אתה אשם ב-30%? תחשוב ותדבר על ה-30% שלך. אני טעיתי באלף בית גימל. אם אתה תדבר על ה-30% שלך, הוא כבר לא יכול לדבר על ה-30% שלך, למה? אתה כבר דיברת על זה. אז מה הוא צריך להגיד? זה ילך ככה, אני אומר לכם, כמה עם הפנים הפנים. אם אתה תגיד, אני לא הייתי בסדר באלף בית גימל, ואני מצטער על זה, ואני אתקן את זה, אז הוא יגיד... ואני לא הייתי בסדר, גם כן, ואני בגלל זה, ואני בגלל זה, ואני רשתי, ואני גם, ואני אתקן את זה. זה הרבה יותר טוב, כי בפעם הקודמת, כשאתה מדבר על החלק שלו, והוא מדבר על החלק שלך, אז אתה לא יכול לתקן את השגיאות שלו, אז מה, זה סתם כסח, סתם קטטות, סתם... אבל כשאתה מדבר על החלק שלך, אתה יכול לתקן את זה. אז זה מה שאמרתי. לא אמרתי, אתה צריך להיות עיוור, אתה לא צריך לדעת מה קורה. תהיה ריאלי, אבל להיות ריאלי זה לא לחשוב שרק הוא השם, כמו שבדרך כלל אנחנו חושבים. ואותו דבר כשמצליח. אני לא אמרתי, אני לא שווה שום דבר, רק הוא, ואני שום דבר. לא, אני לא חושב כך. אדם צריך לדעת מי הוא, אדם צריך להכיר את מעלותיו, לא לכפור בטובתו של מקום. אבל כשמצליח, מה בדרך כלל קורה? בדרך כלל קורה, אני מדבר, נגיד 70% אני מדבר על ה-70% שלו. אז מה הוא צריך להגיד? מה פתאום? זה לא נכון, זה לא קרה, גם אני... כשהיא מצליח, אפילו אם זה נכון שאתה שווה 70%, תדבר, תחשוב, תדפוק בתופים על ה-30% שלו, ותגיד, אתה, בגללך ניצחנו. אז הוא כבר על השטח שלו, כבר לא יכול לדבר. אז מה הוא יגיד? מה פתאום, זה בגללך. אני רוצה לספר לכם סיפור. רב קיבה איגר, כולכם מכירים אותו מהלומדס, פשוט, רב קיבה איגר, פשוט רב קיבה איגר. הוא היה גאון גדול במוסר, ויש עליו סיפור פילפלוים על הנובה של רב קיבה איגר. אז תשמעו מה הסיפור. היה יהודי אחד באיזה הערה, בשני פישוק.
לא יודע לקרוא ולכתוב. בדרך כלל לא היו יהודים, לא היה דבר כזה שיהודי לא יודע לקרוא ולכתוב, אבל היהודי הזה, לא, לא יודע, נו. ישב פעם אחרי התנור, כשהרב מלמד משהו, הוא שומע בחצי אוזן, לא בדיוק מבין משהו, והוא מפריח איזו שאלה באוויר, שממש הייתה קלוץ, הייתה שאלה לא לעניין. הרב לא רצה להעליב אותו, אז הרב אומר לו, וואו, אתה יודע מה? זאת שאלה בשביל רב קוויגר, זאת שאלה בשביל רב קוויגר. הוא לא הבין אפילו, הוא היה עד כדי כך טיפש שלא הבין שככה צוחקים עליו. אז הוא ניגש לפלויני ואומר לו, תשמע, אני לא יודע לקרוא ולכתוב. תעשה לי טובה, תכתוב לרב קוויגר את השאלה שלי, שהרב אמר שזאת שאלה בשביל רב קוויגר. הוא כתב שאלה לרב קוויגר. שולחים בדואר, זה לוקח 3 חודשים, גם אז היה דואר הלך 3 חודשים. אחרי עוד 3 חודשים מגיע מכתב רב קוויגר, וואו! העיירה תוססת, מכתב רב קוויגר, מכתב, ולמי מכתב קוויגר? ליהודי הזה, טוב, הוא מקבל מכתב, כולם, הוא לא יודע לקרוא. אז הוא הולך למישהו ואומר לו, תעשה לי טובה, תקרא מה רב קוויגר כותב לי. הוא פותח את המכתב, מתחיל לצחוק, צוחק, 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 צוחק. מה כתוב? מה כתוב? לא משנה, לא משנה, תיקח את המכתב. מה כתוב? מה כתוב? תעשה לי טובה, מה כתוב? לא רוצה. טוב, בסוף הוא אומר לו, טוב, אתה רוצה שנקרא, נקרא. לכבוד, הרב, הגאון, הגאון, עמוד הימני, פטיש השמאלי, חדודי, מרן שבני הגולה, רשב"א, איזה 5 שורות של שיריות ותשבחות. אני מבין איזה צחוק עשה ממנו, הוא לא יודע לקרוא. הוא נורא נפגע. הוא לא האמין. אז אחרי כן הולך למישהו אחר, אומר לו, תעשה לי טובה, תקרא, עוד פעם אותו דבר. הוא קורא, מתחיל לצחוק, קח את המכתב, מה, תקרא, עוד פעם קורא. וואו, הוא ממש נשפח. הוא מחליט, הוא נוסע לפוזנן, לרב קוויגר. בסדר? לא עם אגד, לא עם רכבת, הולכים ברגל, 3 חודשים, חודשיים, לא יודע. בקיצר, מגיע לפוזנן, מגיע לבית של רב קוויגר, דופק בדלת, מי פותח לו? רב קוויגר. אני פלויני אלמויני מהעירה שניפישוק וזה, שלחתי לרב מכתב לפני, או, שלום עליכם, ייכנס מר, ייכנס מר, בבקשה, בבקשה, תיכנס וזה. אומר, עזוב מר, עזוב מתוק, אתה יודע שאתה ביישת אותי, אתה עשית מניחוחה ותלולה, כל העירה צוחקת עליי בגלל, מה קרה, למה, מה קרה, מה זה? אומר, תשמע, אני לא יודע לקרוא ולכתוב, בסדר, זה בפשלה שלי, אתה כותב לי את כל 5 שורות של שירות ותשבחות האלה, מה זה, כל העירה צוחקת עליי, שאתה עשית מני צחוק? אומר, רק זה, גם מה? אני עשיתי ממך צחוק, מה אתה רוצה? כך כותבים. הוא רץ לחדר, מביא לו 30 מכתבים. הוא אומר, תראה, כך כותבים מכתבים, גם לי כותבים ככה. רב סניגר, קוויגר, גם לי כותבים ככה. הייתי עושה הרבה טישים בישיבה. את הסיפור הזה נורא אהבתי, נורא אהבתי, והייתי מספר אותו שנים על שנים על שנים. עד ששנה אחת נודע לי, שרב שלום זלמן אוירבך אמר, שהסיפור הזה הוא בלוף מבולף. לא דובים ולא טופים ולא יער, לא היה ולא נברא. למה הוא אומר? לא ייתכן שרב קוויגר לא ידע שהוא גאון הדור. הוא היה ענב, זה סיפור מפה ועד יופיץ. לא ייתכן שרב קוויגר חשב שכך כותבים לכולם. צריך להיות, תסלחו לי, נאיבי, צריך להיות לא מעל מעדן בשביל לחשוב שכל אחד מקבל. הוא אמר שלמה זמן אוירבך שאת הסיפור הזה המציאו המשכילים בשביל להראות שגדולי ישראל היו ככה, לא, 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 מה זה, לא הבינו מה שקורה, הם לא הבינו מה שקורה. אני מבין, אני חושב שהוא צודק. לא שמנו לב, לא שמנו לב, הסיפור כל כך מתוק, והענבה של בקוויגר, רבותה, זה לא ענבה, זה תמימות טיפשית, טיפשית, תסלחו לי, זה לא תמימות של אי תמים עם השם אלוקיך, זה, אדם צריך לדעת את המעלות שלו. אתם בטח יודעים שיש גמרא על זה. כתוב במסכת סוטה, במשנה, משמת רבי, בטלה, ענבה ויראת חטא. אמר רבי יוסף, זו השורה האחרונה של מסכת סוטה, לא תתנה ענבה.
למה? דייק ענה, מוציא להם כרטיס ענב, רב ענב, רב ענב, רב ענב גדול, רב ענב מגה, ואומר להם, על ענבה. אז יש כמה תירוצים, יש תירוץ אחד, הגרא אומר, דייק ענה, שם תנה, נקודה. לא ענה. לא אנא, אנא, שם תנא. כד, גם אני יכול להגיד את זה, אבל הגאון יכול להגיד, כדאית בירושלמי, אז הגאון מצא ירושלמי, אז יש כאלה שמתווכחים, כן, זאת הגרסה בירושלמי, לא הגרסה בירושלמי, אבל ככה הגאון מתרס. זה היה אנא, הוא לא התכוון אליו. לשם בפינה ישב תמיד חכם אחד שקוראו לו אנא, ולזה הוא התכוון. יש פירוש שני, אתם יודעים שרבא ורב יוסף, הם התווכחו מי יהיה ראש ישיבה. וכל אחד חשב שהשני מגיע לו. בסוף רב יוסף נהיה ראש ישיבה. אמר רב יוסף, לא תתנה ענבה. אל תגיד שהענבה בטלה. למה? דאי כאן, העובדה שאני ראש ישיבה, למרות שרבא הוא יותר תמיד חכם ממני, מה פתאום אני ראש ישיבה? כי רבא הוא גם ענב גדול. זה מכן. לא תתנה ענבה, דאי כאן, עצם העובדה שהכריחו אותי להיות ראש ישיבה, הרי רבא תמיד יותר גדול ממני, אבל רבא גם ענב יותר גדול. אז זה הכוונה, די כהנה, אני ראש ישיבה, אז זה מראה שרבא אותם. רבותיי, וורטים. מה האמת? האמת פשוט מאוד. לא תתנה ענבה, די כהנה. כן. בלי להוציא כרטיס רב ענב, אדם שהקדוש ברוך הוא נתן לו סגולה להיות ענב, הוא לא צריך להגיד אין לי, הוא צריך לדעת שזה הכל מהשמיים. אבל לא צריך להגיד אין לי את זה, ממש לא. אני רוצה לתת לכם דוגמה. תראו לעצמכם, מורה בא לבית ספר, וחדש, בית ספר לא מקושעת, לא. הוא שואל, המורים חדשים, הוא לא מכיר אותם, אני מבקש שמישהו ייקח על עצמו, לקשט את הבית ספר, לצייר על הקירות וזה. נו, כולם נתנו עיניהם במורה, בימי קוראים לזה מורה לציור, היום קוראים לזה מורה לאומנות, מורה לאומנות. ו... אני, פתאום, אני לא יודע לצייר, לא יודע לצייר. איי, זה הנובה. זה הנובה? מה זה? כשמורה לציור אומר, אני לא יודע לצייר, מה זה? קודם כל, מה זה? מי אמר שקר? קודם כל זה שקר, מצוין. קודם כל זה שקר. אחרי זה, זה בריחה מאחריות, זה בריחה. להפך, בואו ניקח סיטואציה אחרת. כשהמנהל אומר ככה, ומצביע אחד המורים ואומר, אני מורה לציור, למדתי ציור, אני יודע לצייר, אני אשמח לקחת את זה עליי. זה גיא ון, זה גיא ון. כשאתה אומר, אני יודע לצייר, ואתה לוקח תזמורת ומסתובב ברחובה שלי ואומר, זה גיא ון. אבל בסיטואציה, לא, זה נקרא שאתה, יש לך אחריות. אני אומר, במקרה כזה, אתה כופר בטובתו של מקום, זה יריקה לקדוש ברוך הוא בפרצוף. אדם לא צריך לדעת, אם הוא יודע לצייר, אם הוא לא יודע לצייר, יותר טוב שישתוק. אבל אם הוא יודע לצייר, הוא לא צריך להגיד, אני יודע לצייר. אז להיות ענב, זה לא להגיד אני אפס ואני כלום. תראו, אני רוצה להגיד לכם, אתם יכולים להקשות עליי כמה קושיות מספרים, ממסילת ישרים, אורחות צדיקים, ששם כתוב כל מיני דברים בסגנון הזה. אין לי תשובה. אין לי תשובה, בספרים האלה כך כתוב, אבל היום מדברים אחרת, הם מדברים בגדלס על העניין הזה. דרך אגב, הרב קוק מסביר למה באמת, רב יוסף, למה הוא פתח בכלל את הפה? למה הוא פתח את הפה? זה לא סתם הוא אמר, לא תתנה ענבה דאי כהנה. כדורם שאז בימיהם לא למדו מספרים, לא למדו ממחשב, לא למדו, למדו רק שהיה רבה. כשהיה רבה שנתן דוגמה חיה, תורה שבעל פה, אז למדו. שמת רבי יוסף, הוציאו מתוכנית הלימודים יראת שמיים וענבה. הוציאו, לא היה. לא היה שיעורים, לא היה בחינות, לא היה שום דבר. לא היה, ריק. בתעודה, ריק. אמר רבי יוסף, יראת חטא, צודקים, לא תתנה ענבה. אני הקדוש ברוך הוא נתן לי את ה... זה לא בזכותי, זה לא. הקדוש ברוך הוא נתן לי את הדבר הזה. קטונתי מכל החסדים. זה גם חסד של הקדוש ברוך הוא. זה גם חסד של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מה שאני אומר, שאדם צריך לדעת את המציאות, והוא לא צריך להרגיש כל הזמן שכל הדברים הרעים זה אני, וכל הדברים הטובים זה מישהו אחר.
צריך להיות מאוזן, וצריך לדעת את הדברים. צריך להיות אובייקטיבי ולראות. זה מה שאני אומר, השותפות האמיתית היא, בדברים שנכשלת, אל תזרוק את הבוץ על מישהו אחר. תיקח על עצמך את האחריות שלך. אל תדבר עליו. אל תדבר עליו. אל תצעק עליו. אתה לא הוא. תן, אתה תדבר על הכישנון שלך. ממילא הוא ידבר על ה... ואותו דבר בשבח. אל תדבר על מה שעשית. מה שעשית שכוח. תדבר על ה... שקולים כאחד. שני מספרים הם שווים. 10 ו-10 הם שווים. לא. 10 ו-10 הם לא שווים. כי 10-1 זה 5 ועוד 5. ו-10-1 זה 3 ועוד 3 ועוד 4. 5 שווה ל-5? לא. 5-1 זה 2 ועוד 2 ועוד 1. ו-5-1 זה 2 ועוד 2. זה לא צריך להיות. אפילו 1 ו-1 זה לא שווה. 1-1 זה רבע ורבע ורבע ורבע. והאחד השני זה שליש שליש שליש. יש רק שני מספרים שממש ממש שווים. זאת אומרת, מספר אחד שהוא שווה. הלו? מה? אפס. אפס. שקולים ככה. כשאתה יודע שאתה אפס. אתה אפס. אני כלום. מה אתה? אחד. שמע ישראל, השם רכם, השם אחד. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא נתן לך את המתנות, ובמתנות האלה אתה משתמש לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז טוב שכולנו נהיה אפס. ברגע שנהיה אפס, אנחנו אחד הולכים עם הקדוש ברוך הוא.